Hello, Dove. אז בעצם XTR קיימת מאפריל 2005, ומה שאנחנו עושים זה בעצם הופכים את הגוף שלך לעכבר וירטואלי. זה אומר שבאמצעות תנועות גוף של משתמש אנחנו יודעים להפעיל אפליקציות. מאוד אינטואיטיבי בעולם המשחקים, לדוגמה, נלם משחק טניס, ואנחנו יודעים לעקוב אחרי התנועה שלו ולהוליך את הכדור בעקבות אותה תנועה. או מתאגרף, והדמות תנוע כמוהו ותתאגרף כמוהו. זה נכון גם בהרבה עולמות אחרים, כמו שליטה חכמה באפליקציות וכדומה. היופי ב-XTR שהיא יודעת לעשות את כל זה בתוכנה בלבד ובתלת מימד. לא באמצעות מצלמות מיוחדות ולא באמצעות סנסורים על הגוף ולא שום דבר. מצלמת אינטרנט פשוטה וכל זה בתלת מימד. זה ווי בלי הווי. או טאצ'סקרין רק בלי הטאצ'. איך כל זה התחיל בראש שלך? אני מכרתי סטארט-אפ קודם. שנקרא לחברה אמריקאית, ואז בתור איזם סדרתי התחלתי לחשוב לסטארט-אפ החדש, וקיבלתי איזושהי קבוצה של יזמים ראשונה, וכל הרעיון היה למעשה לאפשר התממשקות וירטואלית של אדם מול מכונה, שאנחנו בעצם נוכל להגיע למחשב או לטלוויזיה ובצורה מאוד פשוטה ואינטואיטיבית לשלוט עליה מרחוק. זה מאפשר לנו למעשה לא רק לייצר דור חדש של משחקים והתממשקות, זה מאפשר לייצר דור חדש של ניתוח המציאות על ידי מצלמה, וזה יגלוש להרבה מאוד תחומים אחרים בעתיד, מרפואה וסקיוריטי והרבה מאוד תחומים אחרים. ראיתי שכל התנועות שאנחנו רואים הן תנועות גדולות של הגוף. אתם גם עובדים על משהו יותר קטן, שיום אחד האנשים יכולים לעשות רק עם אנחנו, אנחנו גם תופסים אצבעות. ועוקבים אחרי אצבעות. אנחנו פשוט למדנו שאנשים הם פחות מדויקים ממה שהם באמת חושבים. ועקיבה אחרי אצבעות היא לא תמיד הדבר הכי נוח. יותר נוח לבוא לעשות איזושהי תנועה כזאת ושהמחשב יעבוד. וחלק מהחוכמה כשבונים כזה ממשק היא לא רק לדעת לזהות מה הבן אדם עושה, אלא גם מה הוא רוצה שהמחשב יעשה. זה אומר שלא תמיד נכון לעקוב בדיוק אחרי קצה האצבע מה עשית, על ידי כל התנועה. אפשר גם לעשות את זה בצורה כמובן הרבה יותר עדינה ופשוטה. זה עניין של נוחות משתמש. מה ההבדל בין זה לתוכניות אופן סורס שיש באינטרנט עכשיו? אפשר לראות למשל ביוטיוב אנשים שעושים דברים עם תוכניות אופן סורס שיכולים לעשות תנועות וכל זה עובד כמו עכבר או כמו ג'ויסטיק. מערכות היום שמאפשרות שליטה וירטואלית על מחשב מסתמכות על חומרה מיוחדת. זה יכול להיות כמה מצלמות, זה יכול להיות מצלמות תלת-ממדיות, זה יכול להיות סמנים של אינפרה אדום וניתוח התמונה מכמה מצלמות. זאת אומרת, מערכות שיש היום שהמטרה שלהם זה לדגום איך היוזר זז ובצעות זה לשלוט על המחשב, הן מצלמות שמבוססות חומרה כזו. הייחודיות של XTR זה למעשה היכולת להשתמש בכל מצלמה מצלמת ווב פשוטה ודו-ממדית ולנתח את תנועת הגוף התלת-ממדית. זאת אומרת, אנחנו מחלצים את המידע התלת-ממדי מתוך תמונת וידאו בודדת דו-ממדית. וזה דבר שלא קיים, זה בעצם הדיפרנציאטור הגדול שלנו, כי אנחנו יודעים להתלבש על כל מערכת, מהטלפון הסלולרי פה של מיכל, עם שיש עליו מצלמה, ועד מחשבים ניידים שהיום כבר יוצאים עם מצלמה אחת פשוטה, ולמעשה לאפשר לאותן פלטפורמות ממשק משתמש תלת-ממדי. מעבר לזה שאנחנו גם רוצים מאוד מאוד מהר, מה שמאפשר לנו גם באמת לעשות פורטינג לפלטפורמות מאוד פשוטות יחסית, כמו טלפון סלולרי ודברים כאלה. רוב המערכות שקיימות היום, שאפשר למצוא באינטרנט, הן מערכות באמת יכולות להיות מערכות של software שבעצם יודע לזהות איזשהו מושן בתמונה, או עקיבה אחרי עצם ספציפי, בצבע מיוחד, או כאלה דברים, הדברים האלה. הם מאוד לא מדויקים ולא יכולים לתת באמת עקיבה שהיא תלת-ממדית. בסופו של יום הם מגיעים למצב שהם נותנים 2D,
והטודי בעצם בעולם, תסתכלי על, על, על התחום הזה, לא הצליח כי בעצם לא נותן את אותה חוויית משתמש שהיוזר רוצה להגיע. לא נחל את אותה הצלחה כמו הווי, שבעצם גרף את, ה, את כל הקופה על, על כל חוויית המשתמש שהוא נתן. ואנחנו נותנים משהו שהוא אחר לגמרי, אנחנו מגיעים לדיוק של מילימטרים, אנחנו נותנים חוויה שהיא תלת ממדית, זה פשוט עולם אחר. אני חושב שהבסיס בחוויה הוא שזה יהיה שקוף ליוזר. היוזר לא צריך לחשוב ולהגביל את עצמו, זה דו-ממד, זה צריך להזיק משהו ביד, כלום, הוא צריך לבוא מול המכשיר, מול המחשב, וזה עובד בצורה פשוטה, והוא לא מוגבל בתנועות. כל מה שהוא יעשה בעצם, יהיה לו איזשהו פידבק במחשב. זה בעצם הרעיון. כשאנחנו עובדים על מערכות אחרות שהן יוזר עבוד על דו-ממד, דברים כאלה, הוא מאוד מוגבל בעצם באינטראקציה. האינטראקציה היא מאוד מוגבלת ליכולות של הטכנולוגיה. ופה בעצם מבחינת היוזר זה שקוף. הוא בא, עומד מול מחשב, הוא לוחץ באוויר וזה עובד. ולא רק שזה עקיבה תלת-מדית כמו שזו, אלא זה באמת זה רץ על מצלמה פשוטה, כלומר גם לא צריך לקנות שום דבר מיוחד. והיום לרוב משתמשי המחשב יש מצלמות בבית, וכל המחשבים הם יוצאים ממצלמות, וכל הטלפונים הסלולריים יש להם מצלמות. זאת אומרת, השוק שלנו הוא השוק של כל החומרה שכבר יש עליה מצלמות. לא לדבר על קונסולות משחק וכו'. אנחנו נותנים בעצם ערכת פיתוח, כמו שמיכל אמרה. יש ממשק, יש תוכנה פשוטה, ממשק גרפי פשוט לאנשים שהם לא מפתחים, שיכולים להגדיר בצורה מאוד פשוטה ומהירה פרופילים למשחקים. אני ארים את היד ימינה, אז החבר ילך ימינה, אני ארים את היד שמאלה והחבר ילך שמאלה, זה פשוט וקל תוך כמה שניות. יש ממשק יותר מתוחכם לאנשים שהם מפתחים, שהם יכולים להגדיר תנועה, להקליט תנועה שמעניינת אותם, ולהגדיר את התוצאה. בעצם מה שאנחנו נותנים זה ערכת פיתוח, פלטפורמה, שעל גביה, בצורה הכי פשוטה ונעימה בעולם, הם יכולים להגדיר את התוצאה שמעניינת אותם לדעת לגבי היוזר. אם היוזר עשה פעולה מסוימת, אנחנו נגיד להם, אנחנו כבר מנתחים את התנועה של היוזר ונותנים להם את התוצאה. הרעיון הוא שאנשים שמפתחים אפליקציות ומשחקים לא צריכים בכלל להתעסק בניתוח התמונה. אנחנו מספקים את התוצאה הסופית. אז אנחנו בעצם סוג של מנוע שמנתח עבור היוזרים, מה, עבור המפתחי אפליקציות, מה היוזר עשה, ונותנים להם את כל הכלים להגדיר את האוטפוט למה שהם הגדירו.